לחיים. היא בכלל אסור, אבל לא משנה. בכל אופן, עכשיו אנחנו לומדים רגע לתן לריכוז. לא, גפן, גפן. היא גם ביין אבל פן, זהירות. אנחנו נמצאים בימים הקדושים והמיוחדים של עשרת ימי תשובה, שזה ימים של תשובה מהאהבה. ההבדל בין תשובה רגילה לתשובה של עשרת ימי תשובה, שימים הללו זה תשובה מהאהבה. אנחנו אומרים כל יום בימים האלו שיר המעלות ממעמקים קראתיך השם. פירוש הפשוט ממעמקים, שאדם נמצא באיזה עומק של צרה, מתעורר אצלו עומק הנפש. אבל לפי הפירוש הפנימי שיר המעלות ממעמקים, הכוונה למצוא את המקום העמוק בנפשנו שמעולם לא נפגם. זה העבודה של הימים הללו, למצוא את הצור שבנשמה שלא נפגם. מה שאנחנו אומרים את זה בעשרת ימי תשובה, כי כל יום צריכים לחפור ולמצוא עוד עומק יותר פנימי בתוכנו. במשך השנה קורה לעתים שאדם לפעמים עושה את הכל, הוא לא עושה את הדברים ככה מצוות אנשים מלומדה, כי דרך העולם שאנשים מתרגלים. כשאדם מתרגל, אז יום רודף יום, והדברים נעשים ככה במנוחה. מה זה העניין של תשובה? להחזיר את הפנים, שעבודת השם תהיה מתוך אהבה ושמחה. זה העבודה של עשרת ימי תשובה. כלומר, הדברים שצריכים לתקן, זה יש ימי הסליחות, חודש אלול, אנחנו כבר נמצאים אחרי זה. כולם ממדרו סליחות חודש ימים, או כמה ימים, וכולם התחרטו, כל יהודי התחרט. אז מה זה עבודת התשובה? לשוב להשם מהארת הפנים. אדמו"ר הזקן כותב שלא כמו שהעולם סובר שהמעלה של יהודי שיש לו שכל מיוחד. כי תמיד אומרים יהודי יש לו מוח מיוחד, חוכמה יהודית מיוחדת. זה לא נכון. היתרון של נפש של יהודי מעל כל הנפשות של כל אומות העולם זה לא רק שהאדם יש לו שכל ביחס לכל הבעלי חיים שיש להם רק שכל אינסטינקט, כלומר לבעלי חיים יש שכל אבל השכל הוא לא שכל אמיתי, השכל זה רק להגן עליהם, להשיג את צורכיהם. לאדם יש שכל שהוא יכול ללמוד, להבין ולהתבונן בדבר אמיתי. אצל יהודי שיש לו נשמה, אז השכל שלו זה שכל יותר עמוק, שכל יותר עמוק, שכל יותר מרומם, שכל שקשור יותר לקדושה, זה נכון. אבל לא זה המעלה האמיתית של היהודי. המעלה האמיתית של היהודי זה בזה שיש לו חלק אלוקה ממעל ממש. עבודה של עשרת ימי תשובה זה להיפגש עם הנשמה. לא לפגוש את הכוחות הגלויים, וגם לא לפגוש את השכל המיוחד של הנפש האלוקית, אלא עבודה של עשרת ימי תשובה לפגוש את העומק האמיתי שיש בנשמתי, שהיא חלק אלוקה ממעל ממש. כשאדם פוגש את נשמתו, יש לו רצון אחד. מה הרצון שלו? חבוקה ודבוקה בך. בנשמה עצמה, יש חלק אחד שהוא פעיל במשך כל השנה כולה,
שזה נקרא החלק של הנרן, שנקרא בשם יעקב, ויש את החלק שנקרא בשם ישראל, שהוא פעיל ואקטיבי בשבתות, בחגים, בעשרת ימי תשובה, וביום הכיפורים זה פועל ביתר שאת, גם הרובדים שלא פועלים בשבת, פועלים בעשרת ימי תשובה וביום הכיפורים. והעבודה היא למצוא את העומק הזה, ממעמקים, להגיע לעומק הזה. אפשר כל השנה, אבל כל השנה אין את הכוחות, ושאדם עדיין לא תיקן ולא יסתדר עם הנפש רוח נשמה שלו, אז להגיד לאדם, אוקיי, תמצא את העומק שבנשמה, הוא אומר, אני בכלל עוד לא מכיר שיש לי אפילו נרן, אני עוד לא מכיר את החלק הגלוי בנשמתי. בימים האלו צריכים לעלות, לטפס, ולהגיע למקום הזה, למצוא את העומק של העומק של הנשמה. מה הפירוש שיש לאדם שני חלקים בנשמה, שזה יעקב וישראל? כדי להבין את זה, עלינו להבין שגם למעלה באלוקות יש דרגות. כמו שהנביא אומר, השמיים כיסי והארץ אדום רגלי, כלומר הקדוש ברוך הוא אומר, עולמות עליונים הם מבחינתי כיסא, והעולם הזה התחתום מבחינתי הוא כמו שרפרף. מה שייך לומר למעלה שיש דרגה אלוקית שנקראת כיסא, ודרגה אלוקית שנקראת שרפרף? התשובה היא שמצד האור האלוקי שנקרא ממלא כל עלמין, שם יש חילוקי מדרגות, כפי שלמדנו כמה פעמים בתניה ובליקוטי תורה, שבמקום הזה יש חילוקי מדרגות. מה שאומרים אני הווי לא שיניתי, שאין שינויים למעלה, זה הכוונה לא הסובב כל עלמין. אבל אור הממלא כל עלמין, שם יש חילוקי מדרגות. כמו שאצל הקדוש ברוך הוא באור הממלא כל עלמין, יש דרגה שנקראת שמיים ויש דרגה שנקראת ארץ, ככה גם בנשמה, ביום יום יש בנשמה חלקים רגילים, ויש את עצם הנשמה. עצם הנשמה היא כמו הסובב כל עלמין. כמו שמבחינת הסובב כל עלמין, אני השם לא שיניתי. ככה מבחינת עצם הנשמה, שום מעשה שלילי לא פגם בעצם הנשמה. כמו שאנחנו אומרים, עוונותיכם מבדילים, הם מבדילים ביניכם לבין אלוקיכם. אלוקיכם זה ממלא כל עלמין. אבל העוונות לא מבדילים על הסובב כל עלמין. וגם מה שהעוונות מבדילים על הממלא כל עלמין, זה מצידנו, זה לא מצידו. אנחנו כביכול מעמידים כותל ולא מרגישים את אור הממלא כל עלמין. מצידו גם אור הממלא כל עלמין נמצא בהתגלות. סובב כל עלמין, אתה לא יכול אפילו לשים כותל מצידך. בדרגה הזאת של אור הסובב כל עלמין, מאיר בעשרת ימי תשובה, וזה מה שמאיר בנשמת כל אחד מאיתנו ממעמקים קראתיך השם. לכן זה עבודה לחפש את העומק שנמצא בנשמה אצל כל אחד מאיתנו. איך עושים את זה? על איזה כפתור לוחצים? למצוא את העומק שבנשמה. אומרים את שיר המעלות ממעמקים, יפה. אבל איזה סוג עבודה עלינו לעשות כדי למצוא את העומק הזה בנשמה, ששם העוונות לא מבדילים אפילו מבחינתנו, ושם העומק הזה נקי, ושם כולנו עומדים באופן שלפני השם תיתרו בתארה. זאת אומרת, זה דרגת הישראל שבנשמה, שעליה אומרים לי ראש, והדרגה הזאת נמצאת אצל כל יהודי, אפילו אצל קל שבקלים. מה קורה ברגע של מסירות נפש? מתעורר אצל כל אחד הדרגה הזאת היא המעמקים. מה שאנחנו ראינו השנה שיהודים רצו להגן על עם ישראל ללא שום סיבה וידעו שהם הולכים לקדושת השם, זה הגילוי של בחינת סובב כל עלמין שבנשמה. התגלה הראש שבנשמה ממעמקים שבנשמה, ששם אין אבק, אין בוץ, אין כלום. באותו רגע שזה יוצא החוצה, קל שבקלים מוצר את נפשו על קדושת השם. וזה העבודה של הימים האלו. על זה קראנו בהפטרה בשבת האחרונה, שובה ישראל עד השם אלוקיך. מה הכוונה שובה ישראל? הרי בדרגה הזאת אמרנו לא שייך לשוב, היא תמיד נמצאת. אם בדרגת יעקב, שזה דרגת הנרן, החלק המוגבל שבנשמה, הממלא כל עלמין שבנשמה, שם הפגם. אבל מה שייך להגיד לשוב בדרגת ישראל? הרי הדרגה הזאת היא דרגה שאי אפשר לגוע בה, זה ממעמקים. כמו שאי אפשר לפגום במי התאום. אתה יכול לייבש את הבאר, את המעיין הגלוי, אתה יכול קצת לייבש. אתה לא יכול לייבש את התאום למטה, הוא כל הזמן נובע. אז לכאורה היה צריך להיות כתוב שובה יעקב. אבל ישראל לא צריכים להשיב. על זה קראנו בפרשה האחרונה, יעקב חבל נחלתו. יש חוט וחבל, בין דרגת ישראל לדרגת יעקב. וברגע שבדרגת יעקב בנרן יש איזה פגם מסוים, אז הפגם הזה גורם
שהתדרים מהדרגה של הסובב כל עלמין לא מגיעים למודעות של האדם. אנחנו צריכים רק לפתוח את התדרים, זאת אומרת, שם אי אפשר לפגום, אבל אתה יכול לגרום שבמעברים שבין הדרגה שנקראת ישראל, שזה הדרגה ממעמקים ששם אי אפשר לפגום, שם זה נקי, היא הייתה באומנה איתו התברך, אפשר לגרום שבתדרים לא יעברו התדרים כמו שצריך. בעשרת ימי תשובה אנחנו יכולים בקלות יחסית לפתוח את התדרים. איך פותרים את התדרים? איך פותרים את התדרים שהדרגה שבתוכי, שהיא באומנה איתו התברך, היחידה, שומרים עליה יחידה ליחדך, הדרגה של ישראל לראש, הדרגה של הסובב כל המין, הדרגה שלי ממעמקים, ששם לא שייך עניין של פגם, איך גורמים שיהיה תדר, ואני יחוש את זה, ידע, יחוש, יתקשר, יתחבר, כל אחד לפי דרגתו, אבל בכלל שיהיה לי איזה תקשורת למושג הזה, על זה אנחנו אומרים כל יום בתפילה, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. וכאן יש פירוש מאוד עמוק ומאוד מהותי, מה זה שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. לכאורה היה צריך לומר שמע ישראל השם אחד. מה זה שמע ישראל השם אלוקינו? שמע ישראל הכוונה, תשמע יהודי. אתה זוכר שיש רגעים שמונח אצלך שהשם אלוקינו? מה הכוונה השם אלוקינו? הרי אדם מייחס כל מיני כוחות לכל מיני דברים. אני אשקיע בעסקה הזו, אני אלך ויעשה את העיצה הזו. ואז קורה לפעמים שיחד עם הכלי שצריך לעשות בדרך הטבע, אבל אדם קצת במחשבה מייחס איזה כוחות למשהו נוסף. אבל יש רגעים שאדם מואר. הוא אומר, אני לא מאמין בשום דבר אחר, ואני לא מייחס חשיבות לשום דבר אחר. אני קשור לקדוש ברוך הוא לגמרי, ובנוכחות גלויה, תמידית, מוארת אצלי לחלוטין. ברגעים האלו, אתה נמצא בדרגת ישראל. לדרגעים שאתה אומר, תשמע, עזוב, אל תדבר איתי על כלום. אני רק פונה להשם יתברך, אני הולך לרופא כי השם אמר הלכת לרופא, הלכתי לקבל ייעוץ כי אמרו לי שעל פי תורה צריך לשמוע ייעוץ, עשיתי. אבל זה ברור אצלי. שמע ישראל, השם אלוקינו, אומרים ליהודי רגע, יש לך רגעים שאתה בדרגת ישראל, שהראש שלך ישראל זה לראש, שהראש עובד, שאנחנו לא שיקורים מעולם הזה, שהראש עובד, שאתה לא מסתכל על הקיביים, עולם הזה מדבר מהקיביים, אתה מסתכל מהראש, מה אתה מרגיש באותם רגעים? שהשם אלוקינו. באותם רגעים ברור לך שכל הכוחות שישנם שייכים רק לקדוש ברוך הוא. אז האדם כל יום אומר לעצמו ולנשמה שלו, שמע ישראל, תשמע, תחשוב, תתבונן. הרי היה לך רגעים שהשם אלוקינו, לא רק בפה, רגעים שהיה אצלך דבר ברור, מוחלט, שזה הכוח הבלעדי. והיה לך ברור שרק זה מה שיכול לעזור, ורק לשם אתה פנית. השם אחד. באותם רגעים הבנת שכל העולם יש לו מציאות אחת, נקודה אחת. סוגריים, סיפור, כדי לחזק את העניין. יוצא לי להיות בקריית גת באחת לכמה שבועות התוועדות של חסידים. יש שם גם חסיד, חסיד גור, התקשר אליי אתמול, אמר אני חייב לשתף באיזה נקודה. הוא היה חזן באיזה בית הכנסת בתל אביב, והוא התפלל ועשה סעודת החג, ואחרי זה הוא שאל את עצמו מה אני צריך לעשות. אז הוא נזכר שבהתוועדויות מדברים שצריכים לעזור לעם ישראל, כי כולם רוצים להתעורר. אז הוא אמר, אני עכשיו אצא לרחוב עם השופר ויחפש יהודים. הוא חסיד גור. הלכת לבד, היה לו קצת לא נעים. אז הוא ביקש מאוד חבר חסיד גור צעיר. אמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, בוא נלך, תלווה אותי שאני ארגיש בנוח. בקיצור, הוא אמר לי את הרחובות שהוא הלך. הוא אמר לי, לא היה אחד שאמר לו. לפעמים הבעל התבייש, האישה אמרה כן. לפעמים הילדים אמרו כן. הוא אומר, כמה שעות הסתובבתי בשני הימים, ליד איכילוב בכמה רחובות, אמר לי את השמות לא זוכר. מה שהוא אמר לי, ונזכרתי בזה עכשיו, הוא אמר לי שאחרי רבע שעה 20 דקות שהוא הלך, אומר, הרגשתי שכל הרחוב שלי, הרגשתי שכל הרחוב צועק שופר ורוצה שופר, הרגשתי שכולם רוצים את זה ואני פה בעל הבית. אז הוא שאל אותי, כולם מרגישים ככה שיוצאים ברחוב ועושים את המבצעים של הרבי? התשובה כן, זה מה שכתוב פה. שמע ישראל השם אלוקינו. יש רגעים שברור אצלך שכל המציאות זה אלוקות, אין לך שום ספקות. אתה פתאום רואה שאם אתה הולך בכיוון הזה, כולם מסייעים לך, כולם עוזרים לך, ואם מישהו אומר לך איזה מילה, זה רק לעורר את הרצון אצלך יותר בפנימיות. אומרים ליהודי, שמע ישראל השם אלוקינו. תיזכר ברגעים שהיה מונח אצלך לא רק בדיבור, אלא בתוכן.
זה רגעים אמיתיים. זה רגעים שאתה כרגע נמצא באחדות השם במציאות אמיתית. זה הדרגה שישראל שמאירה אצלך, ואז מתעורר אצל האדם אהבה לשם. הוא רוצה להתחבר להשם. ומאז, מיד אחר כך, הוא רוצה לקיים מצווה וכו'. הבעיה מתי שהראש לא עובד, ואתה פתאום אומר, אולי נעשה ככה, אולי נעשה ככה. חסר בהבנה המוחלטת ובהכרה הברורה במוח, שהשם אלוקינו השם אחד. ממקום כזה, אדם עושה ורוצה ומוכן למסור את נפשו להשם לחלוטין. זה שאדם הולך לצדדים לפעמים, מכיוון שבמוח זה לא אצלו מונח, לא בהבנה, בהכרה. יש ידיעה, הבנה והכרה. דבר ראשון צריך ללמוד את הדברים, אחר כך צריך להתבונן בהם שזה יהיה אצל האדם בהכרה. ואז האדם, ואהבת את השם אלוקיך, הוא מוכן ללכת להתמסר על הכל, הוא עושה את הכל. נו, זה רגעים שמאיר אצל האדם בתודעה החלק העמוק שבנשמתו, שהתדר בין הנשמה לשכל עובד כדבעי. איך עושים לחבר בין שני הדברים ביחד? אומר אדמור הזקן, עיצה שהיא קצרה. בדרך כלל העיצות של אדמור הזקן עיצות ארוכות. פה יש איזו עיצה קצרה. הוא אומר ככה, שאדם צריך לדבר עם הקדוש ברוך ולומר ככה, הרי באמונה וידיעה והכרה, היו אצלי רגעים של אחדות השם באופן מוחלט, בלי שום ספק. תרחם עליי שזה יאיר אצלי גם היום ועכשיו. לבקש מצד מידת הרחמנות. והוא מבאר שבמידת הרחמנות שלמעלה ישנם שני ערוצים. יש רחמנות שהשם מרחם על פי טעם ודעת, יש רחמנות כמו אבא לילדים שמתעורר ברחמים בלתי גבוליים שאין לזה שום הגבלה. יש רחמים שזה על פי סדר ההשתלשלות, כלומר שבודקים מגיע שירחמו עליך, לא מגיע שירחמו עליך וכו'. יש רגעים שזה מתעורר רחמים רבים. עשרת ימי תשובה מאיר י"ג מידות הרחמים באופן של בלי גבול. הרי כל השנה אומרים י"ג מידות הרחמים, מה ההבדל? אז יש בעריכות בחסידות בקבלה, באור התורה לצמח צדק, מה ההבדל בין כל השנה לאלול, מה ההבדל בין עשרת ימי תשובה ליום הכיפורים. זה הכל חוזרים תמיד, כל פעם אומרים את זה. אז מה החידוש? ברור שעשרת ימי תשובה מאיר בדרגה גבוהה מאוד מבואר, שזה בזעיר אנפין, וזה באריך אנפין, וזה בכתר, וזה בפנימיות הכתר, דרגות איכן מאיר. אבל באופן כללי, עשרת ימי תשובה מאיר י"ג מידות הרחמים באופן של בלי גבול. שאז הקדוש ברוך הוא אומר, אני לא מתעסק עם האדם ברחמים על פי שכל. אני כרגע מתעסק איתו ברחמים אינסופיים, כמו שאבא אומר, תשמע, נכון שהוא עשה ככה וככה, אבל אני אבא שלו והוא בן שלי, ואל תכניס אותי לסיפורים. אני מרחם עליו למרות הכל. זה הזמן של עשרת ימי תשובה. ברגע שאדם מעורר רחמים על נשמתו, ואיך זה בא לידי ביטוי? שגם על יהודי שני הוא מרחם ככה, מלמד עליו זכות, ומרחם עליו, מחפש איך לעזור לו בלי טעם ודעת, כלומר על פי שכל, אומר תשמע, עזרתי פעם אחת, עזרתי פעם שנייה על פי שכל, עוד פעם לעורר עליו רחמים, אתה הולך על רחמים מוגבלים. עכשיו זה זמן שלמעלה מאיר י"ג מידות הרחמים באופן הכי מואר, בלי גבול. זה דורש מאדם לעורר רחמים על עצמו גם באופן כזה, גם על עצמו וגם על הסביבה. פשוט לעורר רחמים ולעזור גם לנשמתו, לעורר רחמים על נשמתו, זה נקרא אב הרחמים. ההבדל בין אב הרחמן לאב הרחמים, אב הרחמן שאומרים מי כמוך אב הרחמן זוכר צוריו לחיים ברחמים, ובמוסף ובמנחה אומרים מי כמוך אב הרחמים, וכן בתפילת נעילה, כי אז מאיר הרחמים האינסופיים ולא מידת הרחמן. הרחמן זה שבודקים על פי טעם ודעת, לרחם לא לרחם, הרחמים זה רחמים שהם אינסופיים. וברגע שאדם עורר בתוכו את הרחמים האלו על נשמתו ועל האדם השני, מלמעלה נותנים לו שהתדרים מהנשמה יאירו במודעות. מחיי מתים ברחמים רבים. תחיית המתים יהיה לכולם, כל ישראל. למה? אם זה יהיה ממידת אב הרחמן, אחד כן אחד לא, חס ושלום. אבל היות והקדוש ברוך הוא יתעורר אז ברחמים רבים, ממקור הרחמים, ששם אין סוף לרחמים שלו, שם זה רחמים שלמעלה מטעם ודעת, במקום הזה מתעורר החיים על כל אחד. זה העבודה של הימים האלו, לעורר רחמים על עצמנו, לרחמך הרבים רחם עלינו, לרחם על יהודי שני, ועל ידי זה מעוררים גם מלמעלה את הרחמים הרבים. ו-
ויש כאן משפט מאוד מעניין שאדמור הזקן אומר, שאדם צריך לזכור, למי אני שייך? אני שייך הרי לדרגת ממעמקים, מי אני? אני הרי חלק אלוקם ממעל. אני בעצם שייך לדרגה ששם אי אפשר לפגום. זה שהגעתי לעולם הזה, זה בשליחות. בעצם אני לא שייך לזה. יש פה לשון שאדם מגיע לעולם הזה, ופתאום מוצא את עצמו שהוא באיזה סמטה, ולא במקום הנכון, צריך לחזור למקומו הראשון. מה זה המקום הראשון? שאנחנו חלק אלוקם ממעל ממש. כי מי שאינו יודע ביתו וטועה בדרך, אינו יודע להיכן לחזור. אתה צריך לדעת איפה הבית שלך. איפה הבית שלך? איפה הבית שלך? מעמקים קראתיך השם. איפה הבית שלי? ברחמים הרבים למעלה. איפה הבית שלי? בסובב כל עלמין. איפה הבית שלי? במקום שאי אפשר לפגום. זה הבית שלי. שמה זה הבית שלי. אחר כך שלחו אותי מהבית, שמו לי את הנרן, שמו לי את הערת הנשמה, את יעקב, שמו לי עולם הזה, שמו לי גוף, נפש הבמית, יצר הרע. אני לא בבית, זה לא הבית שלי. הבית שלי איפה? זה בדרגה שלפני השם תתארו. הבית שלי זה המצב של יום הכיפור עם עשרת ימי תשובה. זה הבית שלי, לשם אני רוצה לחזור. אתה שמת אותי כאן בשביל שליחות מסוימת, אבל זה לא הבית שלי. הבית שלי במקום הזה. כשאדם חושב על הנקודה הזאת, שזה הבית שלו, זאת אומרת, אני רוצה לחזור לאותו מקום. הוא אומר לשם, תחזיר אותי למקום של המעמקים. ישאל האדם, ריבונו של עולם, אתה עשית לי את כל הסיפור הזה, הבאת אותי לעולם הזה, אני לא אשם שנפלתי בתאוות ובכל מיני אבלי עולם הזה. אתה החרבת את בית המקדש ואתה שמת אותי בגלות ארוכה, מה אני יכול לעשות? אז אדמור הזקן אומר, תדע שכל מה שהשם שם אותך על זה, זה היה הדחה באלמה. זה רק הקדוש ברוך הוא אמר, שמתי אותך בצד, כמו שאומרים לילד, אני מוציא אותך מהכיתה כדי שתחזור לכיתה. לא הוצאתי אותך, הכיתה זה המקום שלך. אתה יושב בשולחן הראשון ליד המורה, המורה מסתכל רק עליך. הוא אומר לך, תצא מהכיתה, אין מורה שאומר למי שתצא מהכיתה כדי תשאר בחוץ. הוא אומר, להדחה באלמה. זה רק היה כל הגלות הזאת, וכל הירידה, אתה נשמע, זה בשביל עבודת ליקות, הניצוצות. יש פה איזה עניין רוחני, אבל זה לא הבית שלך. הבית שלך זה עשרת ימי תשובה. הבית שלך זה לפני השם תתארו. הבית שלך זה מעמקים. הבית שלך זה רחמים רבים של למעלה. אני חוזר לבית, זה הבית שלי. זה שאני נמצא במקום אחר, זה לא המקום שלי. שאדם מתבונן בזה, זאת אומרת להכיר איפה הבית שלך, איפה הבית האמיתי שלך, אז הוא מורה רחמים רבים על החלק הלוקא, אומר, הנרן שלי נפל והתרחק והוא שכח מכל זה. אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, רגע, אתה הרי יודע איפה הבית שלי, אני עצמי לא כל כך יודע איפה הבית שלי, אבל אתה יודע איפה הבית שלי, אתה יודע שבאמת אני צריך להיות במקום אחר לגמרי, תעזור לי לעורר רחמים על עצמי ולחזור אליך. זה הכוונה, וישוב אל השם וירחמהו. ישוב אל השם וירחמהו, לא רק שהשם ירחם עליו, שהוא ירחם. אומרים לקדוש ברוך הוא, תרחם על החלק אלוקה שלך. אנחנו בעשרת ימי תשובה מבקשים מהקדוש ברוך הוא, תרחם על עצמך. תרחם על הנשמה האלוקית שהיא שלך, והיא שייכת לבית, למעמקים קראתיך השם. אתה שמת אותה פה רק בשליחות, ללקט ניצוצות. במשך הזמן הצטבר אבק והיא שכחה, שהבית שלה בכלל זה במקום אחר לגמרי. אז אומרים לקדוש ברוך הוא, תרחם עלינו ותעזור לנו שהתדרים של עצם הנשמה יאירו בתוכנו. ברגע שאדם ככה מבקש וגם עושה רחמים השני, זה שאומרים וידוי, זה גם הוידוי אומר אדמור הזקן. מה זה כל הסיפור הזה? תרחם עלינו. אנחנו לא שייכים, לא לאשמנו, לא לבגדנו, לא לגזלנו. זה לא שייך עלינו. זה שאנחנו נפלנו בדברים האלו כי התרחקנו בבית. איפה הבית שלנו? הנשמה הייתה באומנה איתו התברך, חי השם אשר עמדתי לפניו, לא הייתי במקום הזה בכלל. אני לא שייך לשם, זה לא המקום שלי בכלל, זה מקום זר לי. הקדוש ברוך הוא יודע שזה מקום זר. וזה שהנשמה לפעמים נדבקת בעולם הזה בדברים אחרים, זה מכיוון שלא נמצאת במקום הנכון שלה. אחרי שאדם עורר את הרחמים האלו על עצמו ועל הזולת, הוא מתנהג עם השני ברחמים אינסופיים, אז הוא קם, מתעורר ואומר, עכשיו אני צריך לעשות את הכוונה העליונה. לא מספיק שאני, איך אומרים, יעורר החיים על עצמי, הוא חושב איך להביא את הקדוש ברוך הוא לעולם. לעורר החיים על עצמך זה כדי לצאת לעשייה, זה לא כדי לעורר החמים, או מה קרה איתי, איפה אני. לעורר החמים, ומזה לצאת למעשה בפועל. כל לימוד תורה, כל מצווה שאתה עושה, אתה מחובר לאינסוף, אתה עושה את הכוונה האלוקית. כי זה שהקדוש ברוך הוא שלח את הנרן, והוציא אותה מדרגת ממעמקים, והביא אותה לעולם, כי יש כאן כוונה של דירה בתחתונים. זה לא סתם ששלחו אותנו לכאן.
אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, תראה, אם נדבק משהו לא טוב, כי אנחנו לא בבית. תחזיר אותנו לבית, תרחם עלינו, תחזיר אותנו לבית. עכשיו אנחנו שלב ב', אבל הוא שלח אותנו לכאן. הוא הוציא אותנו ממעמקים והביא אותנו לכאן, כדי לעשות עבודה. מה הדירה בתחתונים? כל מקום שאתה הולך, אתה לומד תורה, אתה מקיים מצווה. כל מצווה ודיבור תורה שאתה עושה, אתה עם הקדוש ברוך הוא. לפעמים נדמה לאדם שמכיוון שהוא נכשל או חטא בשוגג, או יותר גרוע חס ושלום, אז מעשה המצוות שהוא עושה, אין לזה ערך. על זה צריכים לדעת שזה טעות, מכיוון שגם ברגעים שאדם נמצא למטה, דומה דודי לצבי. צבי אינו אחת פתוחה, אינו אחת סגורה. גם אם עין אחת סגורה ואתה לא מרגיש טהרת הפנים מהשם, עין אחת שלא פתוחה עליך. וכמו שצבי מתי שהוא רץ, הוא מסתובב עם הפנים מאחורה. גם ברגעים שנדמה לך שהקדוש ברוך הוא רץ ממך ועזב אותך, תדע שהפנים הוא מאחוריך, הוא מסתכל כל הזמן, וכל מצווה שאתה עושה שלך את הקדוש ברוך הוא לגמרי. והעבודה שלך להביא את הקדוש ברוך הוא בעולם. וזה האדם על ידי כל מצווה הוא מכוון להמשיך את הקדוש ברוך הוא כאן בעולם. זאת אומרת, הוא אומר, הרי זה ששלחו אותי כאן, יש כאן איזה שליחות. אני מרחם על עצמי, ומצד שני אני מתאושש, ואני זוכר מה הכוונה שלי כאן בעולם הזה, לעשות את הרצון האלוקי. וזה על ידי שהאדם, כל תורה, כל מצוות, כל גמילות חסד, בזמן שבית המקדש היה בגלוי, זה היה על ידי עבודת הקורבנות, היום כל עניין של לימוד תורה ומצוות, אתה מביא את הקדוש ברוך הוא לעולם. לפי זה יוצא, שעבודת התשובה של ימים אלו, זה תשובה לא על חטא, זה תשובה על זה שאני לא מספיק בבית. אני עושה את הדברים, אבל לא כמו שאני בבית. אם הייתי בבית עכשיו, האווירה הייתה אחרת, והמצוות היו ברמה יותר גבוהה, בדביקות יותר אמיתית, בחיבור יותר פנימי, בשמחה יותר. אני רוצה לשוב למצב הטבעי, שאצלי עבודת השם זה דבר טבעי, דבר שהוא שמח, דבר שזה, על זה אני מבקש מהקדוש ברוך הוא. כמו שאנחנו רואים ביום הכיפורים, שכל עם ישראל מגיע לבית הכנסת, וכולם נמצאים במצב של שמחה והארת הפנים, וכל אחד, אתה שואל אותו, למה אני מגיע לבית הכנסת? אין לו הסבר למה הוא מגיע, כי זה המקום שלו. תשאל אדם, למה אתה כל השנה אתה לא כל כך רואים? הוא אומר, מה פוש? יום הכיפורים, הבית כנסת זה הבית שלי. זה הבית שלי, אתה שואל אותי למה? כי הוא מרגיש שזה הבית שלו. ההרגשה הזאת היא שייכת לכל אחד מאיתנו. שוב הישראל זה לחזור לאותם רגעים שהאדם מוצא את המקום הפנימי שבתוכו. שהוא מעורר רחמים והקדוש ברוך הוא עוזר לו להרגיש את פרינת ישראל. ואז הוא מרגיש שבעצם אחדות השם בכל העולם כולו. לשוב לפרינת ישראל ולהמשיך את הכוונה, לא רק לרחם על עצמי, אלא הרחמים תבטא את זה במעשים. זה כל השנה כולה, עוד מצווה ועוד מעשה טוב, כל דבר שאדם עושה. זה הכוונה, ימצאו בארץ מדבר. למרות שאנחנו נמצאים בעולם הזה שנראה כמדבר, יש לנו את העבודה להפוך את המדבר למקום הכי טוב לקדוש ברוך הוא. זה הטבה של הקדוש ברוך הוא. לא סתם ירדנו מדרגת ממעמקים. לסיכום, עבודת התשובה, לעבוד את הקדוש ברוך הוא כמו שאני עכשיו נמצא איתו ביחד, כמו שאני, את אותם דברים טובים שאני עושה במעשי טוב. יש תשובה שהיא לסור מרע, זה יותר קשור עם לפני זה. עכשיו בעשרת ימי תשובה זה מעשי טוב, שהדברים הטובים שאנחנו עושים יהיו מוארים כמו שהנשמה נמצאת במקום הטבעי שלה, שהמקום הטבעי שלה זה למעלה. זה שיר המעלות מעמקים קראתי חשם. לכן ביום הכיפורים שאנחנו מתפלים את החמש תפילות, זה כנגד נפש רוח נשמה חיה יחידה. זה היום היחיד שמאיר היחידה שבנשמה. עשרת ימי תשובה זה ההכנה ליום הזה המיוחד. כמו שאמר הרב הצדיק עם ברדיצ'וב, שיום הכיפורים ותשעה באב זה שני ימים דומים. תשעה באב התבטל. יום הכיפורים יש מחלוקת במדרש. אז אמר הרב הצדיק עם ברדיצ'וב, ליצור ברדיצ'וב, אמר, תשעה באב מי יכול לאכול? יום הכיפורים מי רוצה לאכול? הרי אתה אכלת בערב יום הכיפורים בשביל פעמיים, וזה המצווה לאכול, שלא תהיה רעב. ואז ביום הכיפורים שהנשמה נמצאת יותר בהתגלות, אתה נמצא במצב שאתה רואה שכולם נמצאים במצב של קדושה, אז אתה קורא לקדוש ברוך הוא באופן טבעי ממעמקים, מהמקום הכי עמוק בתוכך. ואז אתה אומר להשם, השם שימע בקולי, אל תשמע לחיצוניות, תשמע בתוך הקול שלי, מה שבפנים, בתוך המילים. אם מישהו מדבר, אתה צריך לדעת מה הוא מתכוון בתוך הדברים, לא לשמוע על הדברים בחיצוניות, לראות את הדברים בתוך הדברים, בקולי. בקול של כל אחד מאיתנו היום, השנה הזאת, כל כך הרבה אנשים קראו להשם בקול
גלוי בכל פנימי, כולם מכל הגוונים, גם אלו שקרו באופנים אחרים, אם תקשיב בתוך הקול שלהם מה הם קרו, הם קרו, אנחנו רוצים את ישועת השם, רוצים התגלות אלוקית, רוצים באמת לצאת מכל הברוך של העולם הזה, ולהפוך את העולם הזה למקום טוב וחיובי. שאנחנו נמצאים עכשיו במוצאי ו' תשרי, יום ההילולה של אמא של הרבי, הרבנית חנה, זה היום היום ההילולה שלה, והיא כתבה ספר זיכרונות מרתק על החיים שלה עם בעלה, יש פה דברים נפלאים, ספר מוסר חי שהיא כותבת כאן, באיזה אופן הם חיו את החיים שלהם, בין הדברים מתארת באחד מהימים יום כיפורים, שבאותם שנים 1935 רבים היו מוכרחים לצאת לעבודה גם בראש השנה ויום הכיפורים, כי מי שלא הגיע לעבודה פיתרו אותו, ולא רק פיתרו אותו, שמו אותו במאסר. היו חייבים, אתה מורד בשלטון, כל הבתי מלאכה הם של המלוכה, אם אתה לא בא לעבודה אז אתה יוצא מלחמה נגד המלוכה. אז הרב, באו אנשים לרב, לאבא של הרבה, להתייעץ איתו מה לעשות, איך לסדר את התפילה. אז היא כותבת, יכולת הכתיבה שלי דלה מכדי לתאר את האווירה, את השתפכות הנפש ששררה בבית כנסת באותם ימים תחת השפעתו של הרב ושלוחי הציבור. רבים היו מוכרחים לצאת לעבודה בראש שנה ביום הכיפורים. משום כך הניג עבורם שניאורסון בראש שנה מניין נפרד שכונה מניין הראשון. התפילה במניין זה הסתיימה עד השעה 8 בבוקר. מבית הכנסת יצאו המתפעלים לעבודתם, הלכו ברגל שעה לעבודה, ומהעבודה בצום הם חזרו לתפילת נעילה. אז הוא קם איתם מוקדם לפנות בוקר, סידר להם תפילה, שהתפלו את כל התפילות, בשמונה הלכו ברגל שעה לעבודה, חזרו לנעילה. ובנעילה לא היה מקום, והם הודו לבעלי על מה שהוא עשה, הם היו יגעים פשוט פיזית מהצום, מהליכה הרגלית למרחקים גדולים. נוצף על כך, המצב רוחם היה מר מאוד, שהם נאלצים לעבוד ביום שכזה. לא ניתן לתאר את שברון הלב שהיה בתפילות האלו. כשבעלי היה משוחח עם מתפללים על הנושא הזה, היה בוכה, שדמעות שליש ניגרות מעיניו. הוא נהנה מאוד מההתעוררות הרוחנית של אנשים האלו, שמסרו את נפשם ביום הכיפורים ללכת הלוך חזור, שעה, שעה וחצי לחזור, בצום העיקר, והוא היה אומר, אך, זה מהותם של היהודים. חששו לדבר על המעשים האלו, בעלי היה שבע רצון שעלה בידו להגשים זאת במעשה. אחר כך אני אספר שהיו אנשים שרצו לסיים את התפילה יותר מוקדם, היו שם גבאים מטעם המלוכה, שהמלכות שמה אותם לבדוק מי מגיע, והרב היה עושה יד אחת עם השליחי ציבור שיעריכו את התפילה לסיים בזמן, ובעלי תמיד היה אומר, התפקיד שלי לדאוג שיהודים לא יעשו את האסור עליהם, כך נהג לומר תמיד. תשמעו את הסיום של הקטע הזה. בשובו הביתה במוצאי יום הכיפורים, לא היה בעלי יכול להיכנס בבת אחת לעולם החולין. תמיד, כל השנים. כשהיה נכנס הבית בשעה מאוחרת למדי, אחרי התפילה הוא עוד ישב עוד הרבה זמן, הסתפק בשתיית כוס תה, ומיד היה יושב ומתוועד שהוא לבוש בקיטל, וחגור באבניתו של הצמח צדק, עד השעה 2-3 לפנות בוקר. היו ממקורבינו שידעו והיו אוכלים בבתים שלהם, ארוחת ערב ובני משפחותיהם, לאחר מכן מגיעים לביתנו. בעלי היה אומר דברי חסידות, שתמיד עסקו בענייני תפילת היום. בשנים האחרונות היה בעלי מדבר על גדלותם של בני ישראל, על מסירות נפשם למען היהדות ולמען אהבת ישראל המתגלית בתקופות אלו. ההתוועדות הייתה נמשכת בריקודים, מעין שמחת תורה. היו משתתפים בה כ10-15 אנשים. אתם שומעים מה שאנחנו קוראים פה? יום הכיפורים, כל השנים ככה הוא היה עושה. הוא היה מגיע כמה שעות אחרי זה, לא יכל להיכנס, כמו שהברדיץ' הוא אומר, שאי אפשר לרחוב מי רוצה, הוא לא יכל להיכנס לחיי החול, לא יכל. אז הוא ישב, עשה הבדלה, ישב עם הקיטל ושתה כמה כוסי תה, וככה עד 2-3 לפנות בוקר, היה מדבר על יום הכיפורים ועל המעלה של עם ישראל, ככה הוא היה, ואחר כך היו רוקדים, זה היה ריקודים, שמחה, לא ידעו שהוא לא אכל, אבל הוא היה עדיין, לא כנראה אכל, וזה הוא הלך לשחרית אחר כך, ככה הלך לשחרית, ככה יום כיפור, לא כי צריך, לא זה היה אצלו ידעו, פשוט לא יכל לצאת מיום כיפור, זה היה אצלו ככה באווירה כזו.
זה תשובה ממעמקים בגולוי. זה שהנשמה, עצם הנשמה מהירה בגלוי, אז אי אפשר על אבא של הרבי, הרב רב לוי יצחק, אבא של הרבי. לחיים, לחיים, שבעזרת השם יהיה לנו תשובה מתוך שמחה ותשובה עילה, תשובה ממעמקים, לחזור לבית, לדעת שהבית שלנו זה קדושה ושמחה ומצוות, ומי שלא שם אז הוא לא בבית, צריך להגיד השם תחזיר אותי לבית, אתה צאת אותי מהבית, תחזיר. אנחנו רואים עכשיו ניסים גדולים בעם ישראל, צריכים להודות, חלק מהעבודה של עשרת ימי תשובה השנה, של יום הכיפורים בתפילה, להודות להשם על הניסים הנפלאים שאנחנו רואים בשבועיים שלוש, בחודש האחרון רואים דברים מופלאים למעלה ממדידה והגבלה. במלחמת המפרץ היו 39 טילים, הרב אמר שצריכים לרקוד ברחובות. היום אנחנו כבר נמצאים בתקופה שכל יום יש 200 טילים. וברוך השם ערבים נופלים וכולו וכולו, כסייני ישראל. אז אנחנו רואים פה את יד השם ואהבת השם באופן לא רגיל. אנחנו צריכים להחזיר אהבה גדולה. להחזיר אהבה גדולה זה לעבוד השם בשמחה, לקרב עוד יהודי, לרחם על עוד אחד, ללמד זכות על עוד יהודי. השם רואה את ההשתדלות שלנו, אז ייתן לנו בעזרת השם שנה של גאולה, שנזכה בעזרת השם תשפ"ה, לשמוע את משה רבינו מדבר פה אל פה עם השם. פנימיות התורה. מה ידבר משה רבינו מפה אל פה? פנימיות התורה? זה מה שהוא ידבר, מה הוא שומע מהקדוש ברוך הוא סודות, וזה הוא יעביר עלינו. ופה הרבה אמר שפה זה בגימטריה 5 פעמים טוב. כתוב בקבלה ובחסדות שיש אי חסדים, אי אופנים בחסדים. אז השנה זה שנה של חסדים גלויים, בהי חסדים, תהי שנת אי חסודים, שבגימטריה הם פי-הי. השנה הזאת יהיה הוא פתחון פה למייחלים לך, ולך אתן פתחון פה לנביא, שניבא שאנחנו נמצאים בדור הגאולה, ולך אתן פתחון פה בתוכם, ביום ההוא יעידו כי אני השם. פתחון פה למייחלים לך זה עצמם. ספר תורה שיש בו פיי אותיות, קשר לחלוטין. היום בעם ישראל יש לא פיי, יש 60 ריבוי נשמות ישראל שכולם קשרים. אם ספר תורה עם פיי אותיות מצילים אותו לחלוטין, ונהיה ואי בנסוי האורים, והיום אומר שיקום השם יפוצו יברכו, אז השנה אנחנו נראה ויפוצו יברכו ונסנכו, כי זה שנת פיי. ואי פרשס ואי בנסוי האורים, יש בה פיי אויסייס, ספר בפני עצמו, חצבה עמודי השיבה, ואי בנסוי האורים, יש בו פיי אותיות. ואיננו שחזנו, שוב חלציון ברחמים, אוב או רחמים, לא אוב או רחמון, אוב או רחמים, יראה לנו את הרחמים בגולוי, אנחנו נמצאים בעידן של גאולה, כי מי צדך אמרת צהר מראה נפלות, בוודאי שמעתם שהגוי של ארצות הברית היה באויל של הרבי אתמול. לא שמעתם? אז אתם חיים באיזה סמטה, סמטה באילומה זה. יש טראמפ, הגוי של אילומה זה, רגע, אני צריך לספר להם שישמעו. אתמול טראמפ, שהוא המוי של בקיפו, הוא השר של כל אדוים, שר של אדוים. אתמול הוא בא לאויל של הרבי להתפלל. ביקש תחנונים על עם ישראל, ביקש תחנונים על עצמו, ביקש תחנונים על העולם. עמד שם והשתחווה והתפלל, אמר את הקפיטל טילים של הרבה. אמר את הפרק של הרבה, כתב פתק ושם על האוהל של הרבה. מי שרוצה לראות תמונות... טראמפ הוא הנשיא של ארצות הברית. לא, ביידן לא, מה פתאום, ביידן לא הנשיא של ארצות הברית. טראמפ הוא הנשיא. הוא הנשיא והוא הגיע, הגוי של ארצות הברית הגיע בסרס מצווה להשתחוות לצד הקדושה. אז בעזרת השם אנחנו נראה, ונוער הוא אייל אוף כל הגויים, אייל אוף גויים מדרוישו. מה שכתוב בנביא שכל הגויים יבוא עכשיו, כל אדום הגיע כבר, כל אדום הגיע. ארגנטינה, נשיא ארגנטינה כבר הגיע לפני כמה פעמים. מה זה פרק של הרבי? את הפרק של הרבי, קוף חפגים, לפי מספר השנים. אז שומרים את הקפיטל של הרבי, אז הוא אמר את הפרק של הרבי. ואחר כך הוא כתב את השם שלו, ביקש. אתמול הוא היה. לא, אני מדבר על פעם הקודם. זה כבר חסיד זקן. מגיע כבר כמה פעמים. אבל עזרת השם, שאיננו תחזנה, איך שאיל אוף גויים מדרוי שבנוער אוהל אוף כל הגויים, בואו להשתחווץ בהר השם בירושלים, שגוי מגיע למקום קדוש, מה זה? זה המקום הקדוש לעם ישראל, שכל עם ישראל מגיע להתפלל שם, זה שער השמיים, שם הגוי מגיע להשתחוות. שביבי היה לפני שהוא מת, שהוא היה באותו זמן בערב, אשתו הייתה באותו יום. לחיים לחיים, שימה וגמר, שימה טוי ופסור, ושימה סמכת, להכין נעליים לרקודים של הגאולה.
חיים לחיים. איי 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 Hey ya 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 Hey ya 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 Hey ya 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 Ha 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 ya la la ya la ya la la ya la ya la ya la ya la ya la ya la hey ay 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 hey ha ya la ha ha ya la ya la ya la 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 ya la la ya la la ya la la ya la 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 ya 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 la la יום ראשון של פני ראשונה אחרי שבוע שבועים שאני לא יודע מה יהיה פעמים המניין היו 10 אנשים שאמרו שהגיעו ביום שני בלילה שניים מתוכם מתקשרים שהם קיבלו תו שמונה אחד מהם האב שלו היה אמור להגיע אליו והפיק פתאום אני לא יודע מה יהיה היה מונח שבזאת השם נכנס פה למיכה של ראשונה אנשים שאני לא מכיר אבא עם כמה ילדים, חלק נשואים, שכבו דירה, אחד מבני זק, חלק אחד ממשפחה, יש לנו קשר לחב"ד, אבא גדל בכפר חב"ד. קיצר, הם כאילו עוד הראשון על התחסף. אני אספר סיפור משליח שסיפר שליח קרוב איתי, קרוב משפחה. פעם ראשונה שהוא עושה מניין בראש השנה. הוא עשה השנה מניינים כל השנה בשבתות, באיזה עיר, בשכונה. ראש השנה הוא אמר כן לעשות, לא לעשות. אמר, לא מתאים, אני אעשה גם ראש שנה. אבל הוא לא ידע אם מגיע הרבה נושאים, והוא לא ידע. מגיע היום הראשון של ראש שנה, מגיעים לאז ישיר, יש 6 אנשים. הוא המלך, אומר, אני אמרתי לעצמי, מה עשיתי? מה הייתי צריך לקחת זה על עצמי? בשביל מה? מה הייתי צריך לקחת זה? אתה רואה 6 אנשים, מה? אתה חייב לדעת, תעשה צחוק אנשים, וזה מקום שקשה להשיג אנשים, וגם להשיג מישהו, תחתי מישהו להשיג 3 שעות שיחזיק. אתה יכול להכניס מישהו לרבע של חצי שעה, לשלוש שעות, או אחרי זה יש 6 אנשים. הוא אומר, אני אומר לעצמי, ואני אבוא עוד אחד. אני צריך עוד 3, אבוא עוד 2. מה אני עושה? הוא אומר, והוא נמצא בהלקאה עצמית עם עצמו, הוא אומר, למה עשיתי? בשביל מה צריך לקחת את זה? ואמרתי לעצמי שאני לא צריך השנה לעשות את זה. מספיק השנה עשיתי מעניינים כל השבתות. שנה הבאה נעשה גם ראש שנה, מה אני צריך? אבל אנשים, 6 אנשים עם זה, הוא לא יודע מה לעשות. הוא אומר לי ככה, הוא אומר, עצמתי את העיניים, ועשיתי זה החלטה טובה. שהיה לי קשה, זו החלטה טובה שאני רציתי מזמן לעשות, והחלטתי זו החלטה טובה. מה שאומר לא רולות, החלטה טובה. הוא אומר, אחרי דקה, דקה או 2, נכנסו 4 אנשים. 2 שגרים בקצה של השכונה, שהוא ראה אותם לפני כמה חודשים, ו2 שהוא לא ראה אותם אף פעם והגיעו. לתקיעת שופר כבר היו 14-15. הוא אומר, אבל זה היה בגלוי. הוא אומר, עצמתי את העיניים, אמרתי, בנו שאתה מתרחם עליי. הוא אומר, אחר כך כל התפילות היה, זה היה בשחריס הראשון, אחר כך לילה ויום לא היה כבר בעיה. אחרי זה היה ככה.
התקשר לספר לי את זה. ככה עושים? הוא אומר לי, עצמתי את העניין, אמרתי, ריבונו שלום, תרחם. באתי מיוחד. הוא היה בצבא, הוא ביקש מיוחד לצאת כי הוא עושה מניין. אמר, מה אני צריך את כל זה? זאת אומרת, שהקדוש ברוך הוא רואה שיהודים מדבר מממקים, אז אובו רחמים, רחמים, נולדים אנשים חדשים, נוצרים מציאות חדוש או נוצר מציאות חדשה. זה אמס, זה אמס. כשאנחנו לא בבית אנחנו מתבלבלים. כשאנחנו בבית אנחנו יודעים שזה אמס מוחלט. אנחנו, תחזיר אותנו, השיבנו השם אליהם, השיבנו, תחזיר אותנו לבית. בבית אנחנו נדבר בעברית, נדבר בלושן קוידש. כשאנחנו לא בבית מדברים ככה שפה מוזרת. חסימה וגמר חסימה טויבה, פסורס טויבס ומסמכס שנה שמחה, יום הכיפורים זה היום הכי קדוש והכי שמח. הכי קדוש, אחת ושנה, הכי שמח, אתה בלי עבירות, אתה נקי. נקי, אתה נקי, נקי, כמו בבית. נקי, נקי, כולם נקיים.